תעזרו בבקשה. אני גרה פה. יש בעיה ב... איזה בעיה פה? שרה פרידמה. אתה שומר? מטעמי? הבניין? בניין מגורים? אני לא יכול לספר לך. פרשה כזאת עוד לא הייתה כאן. זה הבית שלי. אני צריך רשות. יש לך מפתח? כן. לפה עוד הפעם. חסידות מפוארת ומיוחסת נקלעת לקרב ירושה אלים, רווי יצרים ותככים, שבמרכזו השאלה מי יעמוד בראש חסידות שחולשת על עשרות מיליוני דולרים ועל נכסים בארץ ובעולם. פתח לנו. בפעם הראשונה הרבנית שרה פרידמן, אשת האדמור מסדיבורה, מכניסה אותנו לקודש הקודשים. זה הסלון שלנו. הרבי ישב פה. בצעד נדיר היא מסכימה להתראיין ולספר הכל על הקרע שמאיים על החסידות, האיומים על חייה והסיבה שבגללה יצא נגד צוואת בעלה המנוח. הרגשתי שאין לי קול כבר בעולם הזה. מאז שבעלי נפטר, בעלי היה אדמור של חסידות סדיגורה. חסידות סדיגורה זו חסידות לא גדולה במיוחד, כמה מאות משפחות, אולי אלף, אבל היא חסידות מאוד מיוחדת ונהנית מהרבה מהילה של כבוד. יש להם תיאולוגיה שהם מאמינים ביופי. הכלים שלהם מאוד יפים, הגברים מתגדרים, את יודעת, חליפות מאוד יפות, האדמור הוא כמו מלך, יש לו כזה שטריימל ועם כיפה מיוחדת שכמו כתר. בדיוק לפני שנה האדמור ישראל משה פרידמן, שהיה אהוב על חסידיו ובעל מעמד בכיר בעולם החרדי, נפטר מסרטן כשהוא רק בן 65. לא יישאו בו עם מופשע וחתום ונקי. אבל הצוואה שהותיר אחריו הכתה בתדמה את חסידות סדיגורה ואת העולם החרדי. תחילה וראש הנני להודות לצאצאי על שעמדו על משמרתם ונהגו בי ביותרת הכבוד. הכרת הטוב מיוחדת אביע לבני הרב מרדכי שלום יוסף על גודל פועלו והשתדלותו בעת שעמד לימיני בצרתה לי. משי, הבן היחיד עזב הכל והלך איתו לכל הבתי חולים ולכל הטיפולים. הבן הכי מסור, הכי מסור והכי נאמן, ושהכי הגיע לו אז מורגות בדין. ואז מגיעה הדרמה. הנני ממנה בזה את בני הרב יצחק יהושע אשיל, שיהיה ממלא מקומי, שישב על כיסאי ויעמוד בראש אנשי שלומנו וינהיג אותם בכל העניינים. בני ממלא מקומי יעמוד בתוקף ההנהגה בראש כל המוסדות שבכל אתר ואתר שנושאים את השם סדיגורה בארץ ישראל ובחול. הכל יהיה תחת פיקוחו ויקבלו את דעתו והכרעתו. במקום להעביר לו את למשי את האדמורות, הוא אמר להעביר אותה לבן הצעיר, הבן החמישי, שיעלה, שהוא היה רק בן 24. וכאילו צפה את המאומה שתתחולל, האדמור מוסיף בקשה חריגה. אני מבקש בכל לשון לבל יעין מן דהו לערער על צוואתי זו. אבקש להיות עם בני, לדבוק בו כמו שדבקו באבותיי הקדושים ובי, ואכיר טובה על כך כל הימים. מי שיוצאת בגלוי נגד הצוואה הזאת היא דווקא אשתו, שרה פרידמן. מה שהרבא אמר לי, שהבן הגדול יהיה רבא בירושלים. זאת אומרת, אני הייתי אשתו של הרבא, אני יודעת מה הרבא רצה, למרות הצוואה. בטח. דבר כזה באמת, שאלמנה מסרבת לכבד את הצוואה של בעלה, זה לא היה, ובשביל זה צריך להבין מי זאת האלמנה הזאת. היא ביתו של חיים פלמן. הוא מיליארדר ברשימת עשירי בריטניה, מאות מיליוני לירות סטרלינג, ההון שלו. עוד במהלך השיבה היא מוציאה הנחיה בניגוד גמור לצוואת בעלה המנוח, לחלק את האדמורות בין בניה. הבכור משי בן ה-39 שנושל מהאדמורות ימונה לאדמור סדיגורה ירושלים. האח הצעיר אהרון דוד פרידמן בן 29 יהיה אדמור סדיגורה בלונדון, ושיעלה הצעיר רק בן 24 יהיה האדמור בבני ברק, שם מרכז כוחה של חסידות סדיגורה. וכאן פורצת מלחמה. הייתי בשוויץ, באמצע הלילה קיבלתי טלפון, פשוט הם פרצו את הבית שלי. לבוא. את בשוויץ, כן. ואנשים בתוך הבית שלך, כן, כן. והמשטרה לא מגיעה. לא מגיעה, לא מגיעה. הם חתכו את הדלת, והם גנבו כל מיני דברים, קופסאים,
עם המנעול שם, הדלת שם פתוח. הכל שייך שלנו. כל הספרים שם, הכל. איך המשטרה לא מופיעה? המשטרה לא בשטח. קשרתי עוד פעם למשטרה, פעמיים, הם לא הגיעו בכלל. לא עשו כלום. לא. אבל זה שייך שלנו. בצבא אין אזכור לפריטים כאלה? כל מה שהיה בבית, כל הספרים, כל החפצים, הכל שייך שלי. זהו הבניין המרכזי ששייך לעמותה של חסידות צדיק גאורה. כאן נמצאים בית הכנסת ובית המדרש, ובקומה השלישית התגוררו האדמו"ר והרבנית. מהדירה הזאת מנסים החסידים של בנה הצעיר לסלק אותה כדי להכניס את שיעלה לחדר האדמו"ר ולהפוך אותו למנהיג הרשמי של החסידות. את חושבת שבעצם הקירות שהם בנו זה כדי לקחת לעצמם את החדר של הרבה? כן. את חושבת שהם ישימו שם את הבן הצעיר? בטח, זה הכוונה שלהם. איך תרגישי עם זה? אני יכול להגיד, איך הבן שלי יכול לשבת בחדר הזה על הדם של אמא שלו? החדר הזה צריך להיות פועל ישועות. בעולם החסידי יש משמעות וערך רב לחדרו ולחפציו של האדמו"ר, כמו ספרים עתיקים שעוברים בירושה, כלי כסף והכיסא של הרב. בדיוק את כל אלה חסידיו של שיעלה מנסים להשיג, וכל האמצעים כשרים לשם כך. מה זה כל הלכלוך הזה? זה הבית שלי. והדלת הזאת? זה אני אקח, לעלות. לחדר שינה? לחדר שינה. על הם בנו מכל הצדדים, שלוש צדדים. הם בעצם השתלטו על חלק מהדירה שאת גרה בה. כן, כן. עוד חדר, זה ספרייה. בזמן שאנחנו נמצאות בבית, החסידים שתומכים בבנה שוברים קירות ויוצקים חסימות בטון בתוך הבית שלה. תראי מה הולך פה. זה ספרייה פרטי שאף אחד לא היה פה לפנים. אף אחד לא אפילו מהחסידים. וכל הדברים שלנו בפנים. זה החדר והשולחן, זה היה שייך שלי. יש להם, they have an agenda, פשוט להרוס אותי מהבית. ומאז התחיל דאמוד. למרות שהתלוננה והגישה תלונה, המשטרה משום מה לא עושה דבר. מי יכול לסייע לאזרח? כאשר מישהו נכנס ומנסה להוציא אותו בכוח מהמקום בו הוא גר כדין. מי אם לא משטרת ישראל? הצוואה המטלטלת שקרה את המשפחה ומאיימת לפרק את החסידות מעוררת שאלות רבות. יש סברה מאוד חזקה בסדיגור שלקראת סוף ימיו של האדמו"ר, שהוא כבר היה חלש וחולה, באו המשמשים, הגבאים, ופשוט איתו את דעתו ושינו את הצוואה. מבחינת העסקנים, משי לא היה טוב להם. משי הוא איש חזק, הוא ניהל את החסידות הרבה מאוד שנים, איתו יהיה להם הרבה מאוד, הרבה יותר קשה להסתדר. מבחינתם, הילד הקטן הזה, בן ה-25, אותו קל יותר, עליו קל יותר להשפיע ואותו קל יותר להטות. חסידות צדיק גאורה שווה עשרות מיליוני דולרים בנכסים בבני ברק, ירושלים, לונדון וניו יורק. דבר שמזמין הרבה גורמים בעלי אינטרס לפחוש בקרב הירושה הזה בין אם לשני בניה. את חושבת עליו? את חושבת שהוא צעיר מדי? כן. לא מבין. אולי כך. משתמשים בו גם? סטוקהולם סינדרום. זהו. וכואב לי לדבר על הבן שלי. סליחה. בכאב שם יש מחשבה של מה הרבי היה חושב? איך הוא היה מגיב להתנהגות כזאת? זה לא מה שהרבה היה רוצה. I don't know how much longer I can survive this. אריאלה, את עם התגובות לסיפור הבלתי יאמן הזה.
כן, תגובת עמותת כנסת מרדכי של חסידות צדיגורה. הרבנית מנהלת מאבק בבנה לאחר מות האדמו"ר ומנסה לבטל את צוואתו על מנת להשתלט על ניהול העמותה של החסידות, נכסיה ועונה התרבותי בארץ ובחול. הרבנית היא זו שמנע מחסידי האדמו"ר גישה למשרדי העמותה, נעלה את המשרדים כך שלא נותרה לחברי העמותה ברירה אלא למנוע להשתלטות בלתי חוקית מצידה. הגשנו בעניין תלונה במשטרה בדרישה לחקור את אלה החשים עצמם מעל החוק. רק נוסיף שממשטרת ישראל עדיין לא קיבלנו תגובה לטענות הקשות שעולות בכתבה הזו. אריאלה, תודה.